להיות מזכה הרבים זה המעלה הגדולה ביותר בעולם. וחזרת, קירבת יהודי אחד, הכרת לו את בורא עולם, כל מה שהיהודי הזה יעשה בחיים שלו, יזקף לזכותך. שלך לנצח נצחים. האם לא מגיע לקדוש ברוך הוא שכולנו, כולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, נצא מהשיעור הזה ונגיד, אני הולך לקרב בנים שלך לעבודתו יתברך. אומרים מעכשיו, יש לי רק מטרה אחת בעולם. לקרב את בניו של השם יתברך אליו, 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 לקרב אותם באהבה, בחום. בואו ונקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. בואו נראה לאבא שאנחנו אוהבים אותו. אנחנו נביא את היהודים האלה, ורק דבר אחד בערב הזה, איך אנחנו יוצאים משם חיילים של בורא עולם לזכות את ישראל. כל אחד מכם יכול להפוך להיות מזכה הרבים, לארגן שיעורים, להביא אנשים, לקרם אנשים, לעשות שלום בית, לעשות שידוכים. כל דבר שיעשה נחת רוח לבורא עולם, בידיים שלנו הכי יקרים.